בעוד דקות ספורות תתחיל הפלוגה החרדית של צנחנים את הפשיטה הלילית במסגרת התרגיל החטיבתי. זהו סיפורה של הפלגה החרדית בצנחנים. ביום ראשון היא חשבה שהשבוע הזה הולך להיות כרגיל, מה שהם לא שיערו את ההליכות הארוכות. משם לסעודת השבת עם אבא ואמא הם כבר לא ישובו. בינתיים, כמו כל חייל קרבי בצהל, גם החיילים החרדים של גדוד 202 מעבירים את הזמן עם עוד סיגריה, עוד דחקה צבאית, עוד שיר על כאב של לוחמים. פלוגת חץ, כך נקרא פרויקט גיוס החרדים לחטיבה אדומה, יצאה לדרך לפני כשנתיים, וזו הפעם הראשונה שהם נחשפים למצלמות הטלוויזיה. 77 לוחמים יש בפלוגה הזאת, כל אחד מהם הגיע מהעולם החרדי, כל אחד מהם מחזיק סיפור אישי על התמודדות ואתגרים מול משפחות, מול חברים, מול סביבה שונה מאוד מהחיים בצבא. צרחות, כאב של לוחמים. ההורים לא כל כך חיו בעניין, אבל בסוף התגברנו על זה. איך הם אכלו את זה שהתגייסת? זה כפה להורה שמחנך אותך לדרך מסוימת, אבל ברוך השם, כרגע הכל טוב. אצל יצחק מבני ברק זה נגמר בטוב. הוריו של נתי ניתקו איתו את הקשר מהרגע שהחליט להתגייס. אתה אמרת להם, אמא, אבא, אני הולך לצבא? איך הם הגיבו? אבא קיבל שוק, נכנס להלם, והאמא קיבלה את זה, בסדר, לא נורא, אני איתך. ונשארו איתך בקשר? האמא, כן, לפעמים שיחות, מה שלומך, איך אתה, איך שמה? אבא, פחות. אז יום שישי כולם יוצאים הביתה, אתה לאן הולך? ירושלים. הצבא, מסגרת חייל בודד, סידרה לי דירה עם עוד חיילים בודדים. שבתות ביחד, מעניין. ככה אני בונה את ה... מתחיל לבנות את החיים, העצמאים. כמה זמן הוא פגשת את אבא? ממש בערך חודשיים לפני הגיוס, כמעט שנה. חיילים בפלוגה מתגייסים לשנתיים, הגיל הממוצע הוא 24, הם זכאים לשעת לימוד תורה מדי יום, כשרות מהודרת והפרדה מוחלטת מחיילות. מפקד הפלוגה הוא סרן שי ג'ינו, שהפך בשנה האחרונה מומחה לענייני כשרות, זמני תפילות והעולם החרדי, וגם לפעמים קצת משק איתש. ואין בו עם קוד קוד. יש לי בסביבות ה-25-30 חיילים שהם חיילים בודדים. יש חיילים שההורים שלהם לא מקבלים אותם בביתם המקורי. אני מדבר איתך מחול. חיילים בודדים שהם חרדים שנזרקו מהבתים בעקבות הגיוס לצהל. אני יכול להגיד לך, עליי, יש לי לוחם שנזרק מהבית, הוא קיים בקורס מק"י, מוצאתי אותו לפני חודשיים. הוא היה חייל בודד, גר בירושלים, והיום הוא גר אצלי בבית. ההורים שלי אימצו אותו. ויודעים להביא לו בשר חלק, ויודעים לתספק לו את כל מה שצריך. איזה זכות הולכים לכלא! המשבר הפוליטי על רקע חוק הגיוס לא מורגש כאן בשטח התרגיל החטיבתי, גם לא ההפגנות הסוערות של חלקים מהציבור החרדי. שליש מלוחמי הפלוגה פושטים את מדי צה"ל לפני שהם יוצאים הביתה. הם לובשים בגדים אזרחיים, החשש הוא התנכלות ללובשי מדים, כפי שהתרחש לא פעם בשכונות חרדיות. היה בהתחלה של השירות, היינו עדיין צעירים. היה לילה של ההשבעה. ואז אחרי החלטנו שאנחנו רוצים ללכת לאכול קוגל בצ'ולין. אז החלטנו ללכת למאה שערים. היה איזה 21:00, הלכנו, ישבנו, אכלנו. ואז איזה 5 דקות שמענו צעקות, אז הסתכלנו בחוץ וראינו איזה 300 איש מסוימים. היה גם ילדים שצועקים. חרדת. כן, נאצי. מה היה מסוכן? כן, כאילו גם חשבנו לרוץ מלט מאחורה, אבל הם אמרו שהם בגג עם אבנים וזה. אבל בסוף לא רצינו לעשות כזה סיפור. אז התקשרנו למשטרה, הם הגיעו, ויצאנו. יצאנו בשלום בסוף. אתה חוזר הביתה עם מדים? כן. בבני ברק? בבני ברק.
אתה שומע שם איזה קריאות, אומרים לך, יערות. יש פה ושם, לא יודע, אני מרגיש גאווה כאילו ללכת בני ברק עם המדהים. פעם אחת ירקו לידי. אתה לא מתייחס לזה, כאילו, אתה ממשיך. הכל טוב. זה לא משהו שימנע ממני ללכת עם מדהים. אם אני עושה משהו, אני מאמין בזה, אני רוצה את זה. כולם יכולים לקפוץ. אני חושב שמי שיושב ולומד תורה, שישב וילמד תורה עד היום, אני מאמין בזה ב-100%. שישב כל היום בבית מדרש, זה מגן על עם ישראל, זה נותן המון. מי שמרגיש שהוא לא ממצא את עצמו 100% בבית מדרש עם הגמרא, לא ממצא את הזמן שלו, מרגיש לא 100% עם עצמו, חושב שאם הוא ילך לעולם ונגיד יתגייס, זה לא אומר, זה שהוא יתגייס לא אומר שהוא יזרוק הכל. אני יודע שאני ממצא את עצמי, את מה שאני יכול להוציא מעצמי, יותר, פה, בצבא, וזה לא אומר שאני הייתי חילוני. הבח הוא מעט שונה מהגדוד. אנחנו מייצרים איזושהי הפרדה, שהמשקים והחדר אוכל נמצא בתוך הפלוגה, בית כנסת נמצא בתוך הפלגה עצמה, בתוך המבנה, ובגדוד זה שונה. יש לי את המשקים שלי ואת הפינה שלי בתוך הגדוד, והמשקיות של הגדוד יודעות לא להתקרב אליי לתוך הפלגה. אז חיילים פה משרתים כבר שנה וחצי בצבא, עוד לא ראו חיילת. אין דבר כזה. אנחנו נמצאים בגזרות, יש כל מיני חטיבות גזרה, חטמ"רים, שלפעמים יש, אתה יודע, מבחינת צרכים מבצעיים, שצריך עכשיו להגיע ולתקן תצפית, שרק בחורה מוסמכת, אז אנחנו יודעים גם, לפני שהיא נכנסת לתוך המוצב לצורך העניין, להגיד, להתריע ללוחמים. לדעת מקום. ואז הלוחמים יודעים לתפוס פינה, היא יודעת לבצע את הפעילות שלה, וככה אנחנו עושים את זה. בכל פלוגה יש משקית. אז לנו יש משק. משק איתש, אין לכם? כן. אין משק איתש. יש לנו משק איתש, כן. מדריכת צניחה? לא, מדריך צניחה. וגם אין כזה דבר, לא תראה חיילת. אני הולך עכשיו במכולת, יש לי מוכרת, אני הולך למרפאת שיניים, יש לי, אוקיי, סייעת שלה, אז כאילו, מה, אז לא נחיה. חלקם החליטו להתגייס אחרי שכבר היו רגל אחת מחוץ למחנה החרדי, חלקם פשוט הבינו את הערך בשירות הצבאי. כרטיס הכניסה לפלוגה חרדית מחייב לפחות שנתיים בישיבה חרדית. המשמעות היא חיילים שקיבלו בחייהם לפחות החלטה אחת נגד החינוך שקיבלו בבית. אני יכול להגיד לך שמגיעים אליי לוחמים עם אפס כושר. אפס כושר, אני עשיתי מדס, תוצאות שליליות כאלה לא ראיתי בכל השירות הצבאי שלי. צריך לראות את התהליך הזה, זה מדהים. אני יכול להראות לך תוצאות של הבחני ברור הראשונים ובחני ברור סוף של ההכשרה. זה קצה לקצה, זה משהו מטורף. מה האתגר הכי גדול שמ"פ של פלוגת חץ צריך להתמודד איתו? חיילים שעזבו את המסגרות החרדיות, אז הם בהכרח במעין אופי מרדני כזה. וזו סוגיה שצריך לדעת להתעסק איתה. האתגר הוא לא אתגר מקצועי, כי החיילים מאוד מקצועיים, מאוד רוצים, עם המון מוטיבציה, אבל האתגר הוא משמעתי, קשה להם לקבל מרות. לפני כמה שבועות סיים הגדוד פעילות מבצעית בגבול לבנון. בעוד כחודשיים ירדו לגבול רצועת עזה, ולא אחת הוקפץ הגדוד גם לתגבור כוחות ביהודה ושומרון. שיבוץ הפלוגה במשימות מבצעיות מחייב את המג"ד סגן אלוף רן פרידמן להתחשב בהפרדה של פלוגת חץ מנוכחות של חיילות המשרתות בגזרה. איפה שאפשר אנחנו משתדלים לייצר את המעטפת המיטבית. וכך אנחנו גם בונים את התעסוקות, כמו שאמרתי מקודם, וכך אנחנו משתדלים לייצר את ההקפצות. אם אין אפשרות ואין ברירה, אז אנחנו... לא, אם אין ברירה, אז אני יכול גם לשלוח את הפלוגה הזאת עם המגבלות הרלוונטיות. שזה אומר? שזה אומר להשתדל, שיהיה מינימום חיכוך ומינימום מפגשים שהם בינינו לא רצויים. אבל אם לא תהיה, אם אין ברירה, ואנחנו צריכים עכשיו לייצר כוח למשימה, אז הכוח יבצע את המשימה. אם עכשיו אתה צריך לבוא למח"ט צנחנים, להגיד לו, לתת איזה חוות דעת, האם פרויקט חץ בצנחנים, הוא סיפור הצלחה או שהוא כאב ראש? סיפור הצלחה, הצלחה. והתמודדות עם בעיות אש? זה היופי בעניין. יש פה חיילים עם סיפורים מאוד מורכבים. הם בדרך כלל הלוחמים הכי טובים שלי. כי דווקא הלוחמים שמגיעים ממקומות קצת יותר נמוכים, או אולי אפילו משולי החברה בלא מעט מובנים, כשהם מתגייסים והם רוצים להיות חלק מהמסגרת הזאת שנקראת פלגת חץ, חלק מגדוד 202, אז הם באים בכל הכוח, בכל המוטיבציה, והם בדרך כלל גם מצטיינים. אז לא, אני לא רואה בזה בעיה, להפך. זה באמת, זה הטופ של צה"ל. ופתאום אתה מבין שבתוך הטופ של צה"ל מביאים לך את המסגרת החרדית, הדתית שאתה צריך, עם הכל, ועם חסה אותך מכל הכיוונים,
ועדיין אתה בטופ של צה"ל, אתה מבין, לא מוותרים לך, הרמה המקצועית תהיה כאילו הכי גבוהה שאפשר. הדת לא תירוץ להוריד את הרמה. מספר החיילים המשרתים היום בצה"ל והכירו מהעולם החרדי עומד על 7,600. פלוגת חץ היא עדות נוספת שהשילוב הזה עובד טוב, וגם תזכורת חביבה שחייל קרבי, גם אם הגיע מהעולם החרדי, רגע לפני תרגיל מפרך, חושב בדיוק על מה שחושבים לוחמים מכל רקע בכל יחידה. ואת לא יודעת למה.